felt a lot of the stuff was inaccurate with what he's giving, but again, that could be part of my bias. That it's almost like a parroting what people want to hear, not necessarily what I feel is the true feeling or the way they behave. Do I see him personally as my enemy? Not in that context. When he's standing in front of you and speaking to you like dressed like he is, and he looks very impressive, and he looks like he could be one of our soldiers or any soldier, right? It's giving me an impression. If I didn't know it, if I didn't know the whole conflict, I would say, well, what's wrong with it? It's to me, it shows he's just like the soldier on our side. They just dress differently. אבו חאלד. זאת אומרת, לא ראיתי אותו אויב שלי ממש. לא, גם בעזה לא ראיתי בהם אויבים, כשהייתי חייל. הייתי חייל והייתי לוחם, כן? לוחם ביחידות, סיירות וזה וזה, והורג, והרגתי. תשאל אותי אם הרגתי אנשים פנים מול פנים, אז הרגתי. נגיד לפחות 40 איש, אני יודע. זאת אומרת, אני רוצח. אבל אף פעם לא ראיתי בהם אויבים. אף פעם. אני ישראלי, ואני לא רוצה שיקרה לנו כלום. מצד שני, יש לי אהדה לבעיה הפלסטינאית עצמה, שצריך לפתור אותה. אז אני במעמד כזה של אין לי הזדהות אמיתית, יש לי נטייה בקטע הזה להזדהות עם הפלסטינאים. פשוט מסתכל ואתה פתאום מקבל את האיוולת של כל הזה, כי כולם הרי מדברים אותו דבר. כולם צודקים זה אחד, זה ברור. עכשיו, מעבר לצדק, על מה הם חולמים בעוד 20 שנה, או מה הם חולמים כשיהיה בעתיד, אז זה מדהים הדבר הזה, הפער בין החלום לבין הצורה שאתה מתנהג. בעיקר התחושה הזאת שהיה אנשים בפנים, שהם לא אמיתיים, זה היה ככה, היה כמו חלום כזה. יצאתי מזה, לא יודע, תחושה טובה סך הכל, כאילו חוויתי משהו מיוחד. לעשות, בתור ישראלי היה לי יותר קל להתחבר לסכסוך ואיפה זה פוגש אותי גם, בתור חייל לשעבר, בגיל צעיר וגם בצבא. לראות מישהו עם מסכה ועם סממנים בערבית ומבטא בתור איזשהו ישר אויב, למרות שהוא עצמו גם דיבר על שהוא מקווה לראות שלום עם ישראל בעוד איזה 20 שנה. באותו רגע בתוך החדר, שהייתי קרוב לאבו חאלד, עמדתי לידו, הוא דיבר על הצרות שלו, שהוא דיבר על הסכסוך, והייתי שם קרוב אליו, אז היה לי קשה לראות אותו בתור אויב, ראיתי אותו בתור בן אדם. זה מה שאני חוויתי שם. קשה להתעלם מהלבוש ומה שאנחנו מכירים מהמציאות שלנו כישראלים. אתה בסוף רואה מישהו כזה, אז אתה חושב עליו בתור אויב, אבל מקווה שזה ישתנה. הקטע הכי חזק זה היה בעצם הדיבור האישי יותר, שזה אתה באמת מרגיש פה. בעייתי שהוא מכוסה כולו. חוץ מהעיניים בעצם אין לך שום מגע ישיר איתו. לא. אני יודע שזה אנשים שיכולים להיות חברים שלי, אתה יודע, בסיטואציות אחרות. It's stunning, it looks beautiful, and the interaction when you're looking
at them and you look away, how they respond to that too. It's just, it's amazing. Because I'm not intimately aware of the conflict. I know of them, but not intimately. So when you listen to them, you get to understand things that you don't normally do. And it's, yeah, you have an emotional attachment to them. You get the first person interaction and it's like, okay, I have more of an understanding. This is the person I'm talking to, not just somebody telling me about the stories. It's the person involved in it. So yeah, you do get a very good connection with them. מה שמיוחד בפרויקט הזה זה שהוא מתמקד ברעיונות האנושיים, מה שבדרך כלל בדוקומנטרי הוא החלק הפחות מעניין מבחינה ויזואלית. ופה דווקא הרעיון, הדבר הזה שהוא בדרך כלל מאוד מאוד דל, הופך להיות מאוד מאוד מרגש מבחינה ויזואלית. סרט על סכסוך, אתה יודע, הציפייה שלך היא לחוות חוויות של צילומי קרבות וצילומי אש, ולהיות בתוך איזו חוויה אינטראקטיבית כזאת של דם ופצועים. ודווקא המשמעת הזאת של אנחנו שומעים עדויות. אבל אנחנו שומעים אותם בדרך שלא שמענו אותם עד עכשיו. אני חושב שזו הגדולה של הפרויקט הזה, באמת הכוח האדיר שלו. אתה יודע, כי אני חושב שבשני הסכסוכים שלא קשורים אליי, זה מאוד מאוד עניין אותי, ואני חושב שהייתי לגמרי שווה בהתייחסות אל שני הצדדים. בסכסוך שאני חלק ממנו, שהוא הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אני חושב שראיתי את שני הצדדים כקורבנות. אני חושב שהצלחתי לראות את האויב שלי. לצערי, ראיתי אותו גם בעבר. האם נפתחתי אליו בדרך אחרת? לא יודע. נתנו לי פה הזדמנות שלא הייתה לי אף פעם. זה היה מהמם. בתור ישראלי אתה לא פוגש את הפלסטיני בשום מקום. אין לך אפשרות לראות אותו, לדבר איתו, לראיין אותו, לדבר על מה שאתה חווה, על מה שהוא חווה. אז אתה רואה אותם בתור אנשים שרוצים להילחם. אתה מרגיש מאוד אנושיות, אתה מרגיש את שניהם באותה מידה, שזה יפה בעיניי. זאת אומרת, אני ישראלית ולא פלסטינאית, אבל אתה מרגיש את ההזדהות באותה מידה עם שני זה כאילו הם בני אותו גיל ובני אותו... חווים את אותו רעיון. אתה מרגיש את אותה הזדהות למשפחה, לילדים, לרצון שלהם, לשאיפות שלהם, לבעיה שהם חווים סביב הקונפליקט של עצמם, ונוריד מזה את הרעשים, ונדבר על זה אמיתי, על רגשות ועל משפחה ועל חיים ועל מה היינו רוצים שיהיה בעתיד. אז זה ממש ברמת המרגש, הכמה דקות האלה. זה אפילו לא היה כמה דקות, זה הרגיש לי כאילו רגע שלא ייגמר. מטורף, נגיד את זה ככה. ונראה מישהו עומד מולי, מתחיל לדבר, זה בעיקר העיף אותי. כשאתה מסתכל אבו חאלד בעיניים, אתה לא יכול באמת להגיד שהוא האויב שלך. כי בסך הכל מה הוא עושה? הוא נלחם בשביל החירות שלו כמו שאתה נלחם בשביל זה. נלחם בשביל החיים שלו ובשביל המשפחה שלו. זה טיפה יותר גרם לי להבין שהצד השני הוא מתנהל באותה צורה בדיוק כמונו. זה עוד שנה, לא יודע מה אני אעשה בצבא, אבל בטוח זה יהיה משהו... אי אפשר לדעת, כאילו, זה בטוח יהיה משהו כנגד האויב, כביכול. זה כאילו, אני הולך להילחם נגדו, מי שהסתכלתי לו בעיניים עכשיו. זה נורא מוזר, כי גם כשאתה חייל, אתה לא מקבל את ההזדמנות הזאת לעמוד מול האויב שלך ולשמוע אותו. זה בטוח לא מה שאתה מקבל בצבא. אז זה היה מעניין.